השחור והלבן. לשזור אותם יחד, זה בזה, וליצור מפסיפס שכזה. פסיפס שמורכב מתווים ומתגינה, מלצר מגיש מנה, כלידי פסנתר שחור לבן, לוח שחמט מסוגרן, זברה עם פסים, אגם של ברבורים, שזמורת נגנים, ומשחק שירותי של גבול. שחור לבן, לבן שחור. דימויים רבים, תמונות אין ספור. אז נפתח תחילה מושבלת תווים. תווים שחורים על תווים לבנים. התזמורת צועדת.